ארגון נשל הכנסת אורחים דואג בכל השנה לאלפי האורחים שבאים לחצות קודשנו לחודש החגים. הארגון לא חוסך כל מאמץ על מנת לתת לכל אורח את התנאים הטובים ביותר שאיתם יוכל למלא מצבורים ולקבל כוחות מזמן שהותו אצל הרבי. בגשמיות, על ידי 3 מטבחי ענק המוציאים אלפי ארוחות בכל יום, יחד עם אספקת אלפי מיטות, מזרונים וציוד שינה. וברוחניות, סדרי הלימודים ב-770 לאורך כל החודש, עריכת והדפסת חוברות לימוד, שיעורים, סדנאות והתוועדויות. והמספרים מדברים בעד עצמם. 40 ימי רוח, 3 חדרי אוכל עם למעלה מ-500,000 ארוחות מלאות במהלך החודש, 4,500 מיטות, 150 אנשי צוות גשמי ורוחני, 15,000 חוברות לימוד ומאות התוועדויות במהלך החודש. בהתוועדויות רבות, מענות ושיחות קודש, דיבר הרבי מלך המשיח שליטה על גודל הנחת רוח שנגרם לו על ידי ארגון הכנסת אורחים ועל ידי המסייעים לארגון. תן יד לאורחי המלך, היה שותף עמנו. יחי אדוננו מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.